ولا جيبوش حيجي بابا مزرعة تيهان زراك جيبوش النسي الشكر محمد زي كوفيش تاي سويوتش لريشة زي لهم شير لك لهم زراك وتا زي لهم شنايم إشتة إسلام إشتة يهود زي كل تايشة زي كوفيش تا كل سويوتش لا ولا متحبالة يا حيد متحبالة يا حيد زي متحبالة يا لازم يتحزال يا دهون على زر لفلتيم ولا زي كل متحبلي مش تلتقول مزرعة تيهان ولا 52 مدنات صريح بيتران لو 2 مدنات 52 مدنات أنا إشتة إسلام أنا شو مسخيات ولا بإيران إجلي بحط سخيات بتور إشتة إسلام ماشي بإسرائيل مدينة اليهود إزا أهليات ولا تبي لي إشا يهوديت شتبو لإيران ويعزرو لك مش أني إشتة إسلام أنا تبو لإسرائيل ويعزرو لي ولا إن بالي رو تلي تصحتي أنا حول على الهد لإسرائيل ولا حول تيرتصحتي ولا يبي لي كسف تعزر لي لقدلت إلادي مشلي تبي لي أكل زي إسرائيل تعصي بجفلي אבל איראן לא תעשה את זה בשביל שום אישה, לא תעשה שום אישת את אסלאם ולא שום את תסלט היהודי. איזה יכול להיות יש לתת זכויות? לא במדינה שלי, לא במדינת האסלאם, רק במדינת היהודים. זה מה שצריך בכל מזרח תיכון. לא צריך את הכיבוש הזה המגעיל של אנשים המטורללים האלה. שום בית משוגעים לא יכול לרפא את האנשים האלה, את החומר, את החלאס, את החרם האלה. אני אומרת, תעיף את האסלאם על מזרח תיכון, תעיף. לא צריך את זה יותר. כובש את הזכויות של אנשים, זה רק פוגע בנו, זה הכל. הנה זה השיר שלי, אני כתבתי. אסלאם זה חלאס, הרם נגמר. מהים ועד הנהר, אסלאם זה חלאס, זה חרם, זה נגמר. לא תרצה עוד, לא תרצה עוד אסלאם, לא תרצה עוד להיות אישת המוסלמית. ولا انا רוצה כבר להיות את האישת היהודית בגלל שבמדינת ישראל נותנים לי כל מה שלא יתנו לי בשום מדינת ערב שם יהפכו אותי רק לסיעודית או יותר גרוע מתה